אנחנו נמצאים בתוך ימי ספירת העומר, וכידוע, שבע שבועות של ספירת העומר הם כנגד שבע מידות של חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. וכל שבוע ושבוע אנחנו מתקנים את אחת מהמידות. השבוע בעזרת השם, מידת הגבורה. חברים, להתגבר. השולחן ערוך פותח, התגבר כארי לעבודת הבורא. בן אדם רוצה להמשיך לישון, זה הרצון המגולם בתוכו, להמשיך לישון, לא לקום. זה מה שהוא רוצה, וחברים, שם צריך להתגבר. כשאנחנו לוקחים את התכונה הזאת, היא בעצם היסוד, והאבן דרך לכל דבר ודבר בתוך היהדות. הרי ברור שיש מי שאומר לנו לעשות את ההפך. המידה שלנו זה להתגבר, להתעלות על הרצון שלנו ולעשות את מה שצריך לעשות. עד כמה אתם שואלים? תקשיבו סיפור. רב שלמה זלמן אוירבך, אחד מגדולי ישראל, אשתו נפטרת בבית החולים שערי צדק בקומה 6. הוא שומע על הפטירה שלה והוא יורד במעלית. בקומה 3 הדלת של המעלית נפתחת, מולו נכנס תלמיד שלו, שברגע זה ממש התבשר שנולדה לו בת. הוא פוגש את הרב אוירבך בכניסה למעלית, הוא מזהה את הרב, אומר לו, כבוד הרב, תגיד מזל טוב, אשתי ילדה בת. הרב נותן לו ידיים ושניהם ביחד מתחילים לרקוד. כשמגיעים למטה לקומה 0, לקומת הכניסה, הרב יוצא ושם מקבלים את פניו ומנחמים אותו, אומרים לו, מן השמיים תנוחם. התלמיד לא הבין, אומר לו, כבוד הרב, אני מתנצל, אני לא ידעתי שבדיוק הרגע הרב ירד ואשתו נפטרה, אני לא ידעתי את זה. אמר לו הרב, זה לא קשור אליך. איתך עכשיו צריך לשמוח בשמחה שלך. אשתי נפטרה וזה צער גדול, אבל השמחה שלך, היא מגיעה לך, זה שלך. חברים, זה אדם שמידת הגבורה הייתה קנויה אצלו. הוא הבין שכרגע הרצון שלי הוא להתאבל, אבל מצד שני, יש פה תלמיד שעכשיו צריך לשמוח איתו. אז הוא התגבר, והוא התגבר כארי, כדי לרקוד עם התלמיד שלו. חברים, זה התיקון שלנו של השבוע, מידת הגבורה. לשעבד את הרצונות שלנו לרצונות שלו. בהצלחה, חברים.